צריכים לטפס על העץ. השופר נמצא על העץ. אסור לטפס על העץ ביום טוב, נכון? גמרא מפורשת, בצד המדבר, שוכן הוא בסימן של המדבר, אסור לטפס על האילן ביום טוב. למה? שמא יבוא לתלוש מהעץ. אתם מכירים את הסיפור המפורסם עם הסטייפלר רבי יעקב? הסטייפלר, עליו השלום? רבי יעקב ישראל קניבסקי. הוא היה בסיביר, שמו אותו בסיביר, בקור. והנה הגיע שבת, הוא היה בצבא, בצבא הסובייטי. הוא היה, הגיע שבת קודש, סיביר זה מתחת לאפס, כמה? 10, 20, עד תחת לאפס. מה פתאום? 40 תחת לאפס, אומר לנו הרב אבנר שהוא חי בסיביר. אבל הייתי שם. היית שם. סטייפלר היה שם בשבת בצבא. והנה, הוא יוצא החוצה, פתאום הוא נזכר שהמעיל שלו, איפה המעיל שלו נמצא? על העץ, על המסמר, היה על העץ מסמר, והוא שם את המעיל מלפני שבת על העץ. הוא יצא מהחדר שלו, ופתאום הוא נזכר שהמעיל נמצא על העץ. עכשיו כתוב בגמרא שאסור להשתמש באילן. מה עשה הסטייפלר? כל השבת רעד מקור, סבל, כדי לא לעבור על איסור די רבנן. למרות שאם היית שואל כל רב, מה היה אומר לך? שבדי זה מותר, זה אדם מבוגר, אדם זה, זה פיקוח נפש. הגמרא אומרת, כולם חולים אצל הקור. סכנת נפשות מותר להדליק מדורה על ידי גוי לצורך קור. אבל הסטייפלר לא ירד שמיים, הוא לא רצה לחלל שבת, אפילו באיסור דה רבנן, המעיל נשאר על המסמר, על האילן. ראיתי פעם סיפור יפה, אם כבר הזכרנו סטייפלר, אבל יש פעם סיפור יפה. אתם יודעים שהרוסים, מכשירים הגויים, רצו לגייס את היהודים לצבא. עכשיו, כל מי שמתגייס לצבא הרוסי, אז א' זה חילולי שבתות, ב' זה אוכל טרפות ונבלות, וזה הרבה הרבה איסורים. הסטייפלר היה לו פתור, בהתחלה הוא היה בצבא, הוא היה יורה באקדח יצחק, במטווחים, בשבת, עושים מימונים, אז הוא היה יורה ביד שמאל, שיהיה בשינוי. והוא היה קולה בולו מטרה. לא, הפוך היה. הוא היה עושה הפוך. הפנים שלו כלפי הפוך מהזה ובדיוק. הוא היה עושה גם בעצמו שני שינוי. עכשיו ראיתי סיפור יפה. אחרי זה הוא קיבל פטור מהצבא, יצחק. יום אחד הוא עמד עם איזה חבר שלו. עמדו ביחד עם איזה חבר. ופתאום הגיע קצינים רוסים, רואים אותם ביחד. לסטייפלר כבר היה פטור מהצבא, היה לו פטור. לחבר לא היה פטור מהצבא. לא, שמי שבורח מהצבא זה מאסר, זה כלא. אמר לו הסטייפלר, תקשיב, איך שהוא יתקרב אליי, אני אתחיל לרוץ, אתה תשאר פה. השוטר הרוסי, מה יחשוב? שאם אני רץ, סימן שאני אין לי פטור מהצבא, ולך יש. אותך הוא יעזוב וירוץ אחריי. הסטייפלר התחיל לרוץ, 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 הקצין מתחיל לרוץ אחריו. איך שהקצין הרוסי רץ אחרי הסטייפלר, הוא ברח. הסטייפלר מסתכל אחורה, הוא רואה שהחבר שלו ברח, הוא עצר. אמרנו, בוא לפה מהר, למה ברחת? יש לך פטור מהצבא? אמרנו, בטח, תראה לי. מוצאו לו מכתב, אמרנו, אני יש לי פטור מהצבא. יש לי אישור. אמרנו, אז למה ברחת? אמרנו, לא, אני אגיד לך למה. אני קיבלתי מהרופא כדור מיוחד. כדור, אני לא מרגיש לו. והרופא אמר לי לערבב אותו טוב טוב בתוך הכוס מים ולשתות אותו. אמרנו, ושכחתי הערב לשים אותו במים. בלעתי אותו, אז אני רצתי שהוא תרבב לי בבטן. אמר, תגיד לי, אבל אתה רואה שאני רץ אחריך, אז למה לא עצרת? אמר לו, חשבתי שגם אתה קיבלת כדור מהרופא. זה הסטייפלר רבותיי. שלום השלום. זה לא, זה צחוק. אבל בן אדם שיש לו יראת שמיים, גם כשהוא יגיד שטויות, הוא יאמין לו. שחרר אותו. זכותו יגלה לו. אז אסור להשתמש באילן ביום.